חזרנו, אחלה שיר, תודה לכן ביער על העריכה המוזיקלית, לאופיר מור יוסף גם תודה. אני רוצה לספר לך משהו לפני האייטם הבא. אוקיי. שלשום התעוררתי מחלום בלהות. חלמתי שאני עולה למשקל, הייתי נראית אותו דבר, עליתי על המשקל וראיתי שאני 20 קילו יותר. אוי ובוי. זה לא הטריד אותי, כמו שהטריד אותי הידיעה, כל הדרך לרדיו עד שקלטתי שזה היה חלום, שאני לא אוכל לאכול סופגניות בחנוכה. באמת, באתי בדיכאון לעבודה. זהו. עכשיו אנחנו נוכל לפנות ללירון אסייג, תזונאית טבעית ומאמנת כושר. נגיד לה ערב טוב. ערב טוב. ואת שלומך? אני מצוין, מה איתכן? אנחנו שורדות את החג הזה. חג השמן. זאת אומרת, אחרי הידיעה שלא תוכלי לאכול סופגניה, שורדת. כן, אבל אל תדאגי, איך שהגעתי לרדיו כבר היו סופגניות ואכלתי. כשהבנתי שזה היה חלום, זה בסדר, יש לי עוד 20 קילו לעלות. לירון, איך אנחנו שורדים את החג הזה? זהו, אז החג הזה, שנקרא חג חנוכה, או יותר נכון, חג השמן, מתקיים 8 ימים, שבהם יש אוכל עתיר בקלוריות, שרוב הקלוריות מגיעות משומן. סופגניה ממוצעת, אני מדברת על הסופגניות הרגילות עם הריבה, מכילות בערך 500 קלוריות. אומייגאד. וסתם ככה בשביל לסדר את האוזן, במקום ה-500 קלוריות האלה שמכילה רק הסופגניה, אנחנו יכולים לאכול 10 פרוסות לחם קל, חצי גביע גבינה, ועוד לקינוח איזה חטיף חלבה, כל זה תמורת סופגניה אחת? כן. תראי איך את מתלהבת, אני באתי להגיד לה, לירון, את שמה לי על המאזניים מצד אחד סופגניה, מצד שני לחם קל, גבינה, ומה עוד? חלבה. וחלבה. קודם כל, לפחות הקלוריות מהתחלופה הן יותר בריאות, אבל 10 פרוסות לחם זה... חלבה זה אחלה בתור מילוי לסופגניה. אז כבר הסופגניה לא תכיל 500 קלוריות, היא תכיל הרבה יותר. כן, כל המיוחדות זה כבר יותר? כן. למה, הריבה היא דיאטטית יחסית? לא דיאטטית, אבל כשמנסים לעשות ולשדרג, ומה לא ראיתי, סופגניות עם בגל וסופגניות עם... עוד מזרקים של שוקולד, וכל זה מגיע להרבה יותר קלוריות. לירון, אבל בכל זאת, מה עושים? אנחנו בפתיח ככה דיברנו, ואני אמרתי לקרין שלפחות מבחינתי, חנוכה זה כזה חג משפחתי, כי כל יום אנחנו נפגשים, והוכחתי לה שזה לא נכון. מדליקים נרות, אוכלים, סופגניות, לטקס, כל דבר משהו אחר. לירון, את שמעת על המושג הזה לטקס? לא. זה לביבות תפוחי אדמה. לביבות תפוחי אדמה. עם פציע מאכל. זה פשוט לביבות תפוחי אדמה. תודה רבה, גם אני אמרתי לה את זה. אוקיי, לביבות תפוחי אדמה, אתה יודע, צ'ורוס, כל סוגי סופגניות, ספינג'ים, עניינים. מה אמרת אחרי זה? צ'ורוס. מה זה? זה סופגניה כזאת ארגנטינאית. לירון, את מכירה את זה? לא. אין רות. לא, יש לכם בעיה רצינית. לנו. בקטע תזונתי. כן, הרצפה עקומה, 2 אז איך בכל זאת נוכל ליהנות מהדלקת נר ומשהו ככה ליד כל יום קטן, ונשמור בכל זאת על... קודם כל, אם את ממש לא יכולה לוותר על הסופגניה, עדיף לבחור מכל 8 ימים האלה איזשהו יום ספציפי שאת אומרת שאת יודעת שיש לך איזשהו אירוע חשוב שאת מתארחת איפשהו, לבחור את היום הזה ולאכול שם את הסופגניה הזו. שוב אני אומרת, כדאי את הסופגניה הרגילה והפשוטה, ודווקא לא אלה הקטנות, כי הן סופגות יותר שמן. קרין כבר בדיכאון. אין, הרסתי את החג הזה, לירון. הדבר היחיד שטוב בזה זה שיש סופגניות. מגיע החלק היותר טוב, הכי כדאי להכין את הסופגניות בבית, ושהן יהיו אפויות. הנה, גם אין לי חופש מעבודה. גם אני לא יכולה לאכול סופגניות, וגם אני צריכה להכין אותם אם אני עושה את זה. במה פשעתי? ולאפות אותם. הסופגניות שקונים בחוץ, הן סופגניות שטוגנו בשמן, ובוא נגיד שאת השמן לא מחליפים כל פעם אחרי הטיגון, לכן זה שמן שעבר הרבה פעמים חימום, ואז זה יוצר גם שומן טרנס, חומרים מסרטנים, אוי ויי. כן. תגידי, ואם בכל זאת פשענו ואכלנו קצת יותר מדי, איזה תרגילי כושר אפשר לעשות בשביל להוריד? אז את יכולה או לרוץ ריצה של כשעה בקצב של 8 קילומטר. זה על כל סופגניה? כן. או לקפוץ 2 שעתיים בטרמפולינה. אוי ויי.
זה יכול להיות מגניב דווקא. לשטוף את הבית במשך שעתיים, זה גם אופציה. מה במשך שעתיים? לשטוף את הבית, קרין. לשטוף את הבית. זה לא יקרה. איך ביבי אמר? הראשון... מפדה? לא, הוא אמר איזה משפט, הראשון לא זה והשני לא יקרה, לא משנה. זה לא יקרה בקיצור, איפה משיגים טרמפולינה? כי זה היה נשמע לי הכי מגניב. יש מכוני כושר עם טרמפולינה? שעתיים לקפוץ על טרמפולינה. זהו, זה שעתיים. קרין, זה שעתיים, תקשיבי. אפשר לקפוץ בישיבה? אם אני קופצת על הכדור המתנפח הזה עם הידיות, זה אותו דבר? לא, לא כל כך. לא, טוב. אחרי שלירון הוציאה לנו את החשק לחג החנוכה. בכלל גם תזכרו שסופגניה זה דקה בפה, שעה בבטן ושנה בתחת. נכון. וואי. טוב, בסדר. אנחנו... אז תשמרו לכם, מאזינים יקרים. נחשוב על זה. לפני כל ביס שאני אתן מהסופגניה או מהזה, אני... עכשיו, אוקיי, בא לי עכשיו לשטוף שעתיים את הבית, לא כל כך. אני מבטיחה שלפני כל בי שאני אתן, אני אחשוב עלייך, לירון, שחייך חיוך קטן ואוכל את זה בכל זאת. אם בכל זאת אתם תרצו להכין סופגניות אפויות, אז בהמשך השבוע אני אעלה לאתר שלי מתכון קצת יותר בריא לסופגניות אפויות. אז תגידי לנו את הכתובת של האתר גם. האתר נקרא Move It. Move It. Move עם E-A-T בסוף. Moving. Move It. יפה. נכון. אהבתי. בקיצור, תזיזו את זה אחרי שתאכלו סופגניה. בדיוק. מעולה, לירון אסייג, תזונאית טבעית ומאמנת כושר, תודה רבה רבה לך. וחג שמח. שיהיה חג שמח ובריא. ביי. ביי, תודה. קרין, מה את אומרת? אני אומרת עכשיו אחרי שתרצי לאכול סופגניה... אני אומרת שאין לי שום סיבה לחג הזה יותר. באמת, חשבתי שיש מקור אחד של טוב, התבאסתי גם על זה עכשיו. עזבי, עדיף שנמשיך הלאה. כן, גם לי נראה שעדיף שנמובית. נמובית. יאללה.